חדשות ספורט יום שני 2 באוקטובר. היום יימשך המחזור השישי בליגת העל, שעה 9 בערב, שידור ספורט 5 בני סכנין מול ביתר ירושלים. לפני המשחק בני סכנין עם 7 נקודות, ולפני המשחק ביתר ירושלים 11 נקודות. אם ביתר ירושלים תנצח את המשחק זה, היא תהיה בראש הטבלה בתום המחזור השישי. במשחק נוסף שיהיה היום במחזור השישי בליגת העל, מכבי נתניה מול מכבי פתח תקווה. המחזור ינהל בתאריך 18 בנובמבר במשחק דחוי בין הפועל באר שבע להפועל עכו. אתמול במחזור השישי בליגת העל נפרדו הפועל אשקלון ומכבי תל אביב בשוויון 2-2. למכבי תל אביב כבשו בלקמן ואצילי, כמו כן אצילי החמיץ פנדל בדקה 91. בני יהודה ניצחה 1-0 את הפועל רעננה. מכבי חיפה ניצחה 1-0 את מועדון ספורט אשדוד בשער של אופיר מזרחי. עירוני קריית שמונה הפסידה 1-0 להפועל חיפה. משער של חנן ממן, כדורגל ליגה ספרדית. אתמול בליגה הספרדית ברצלונה ניצחה 3-0 את לס פלמאס עם צמד של מסי. אתמול בליגה הספרדית ריאל מדריד ניצחה 2-0 את אספניול. כדורסל, אתמול בדרבי תל אביב והגדול ברבע גמר גביע ווינר ניצחה מכבי תל אביב 81-80 את הפועל תל אביב. הפועל אילת הפסידה אתמול ברבע גמר גביע ווינר 71-77 למכבי ראשון לציון. היום יימשכו משחקי רבע גמר גביע ווינר. במשחקים, הפועל חולון מול גלבוע גליל והפועל ירושלים מול עירוני נהריה. ירדן ג'רבי פורשת מג'ודו. נאחל המון בהצלחה לירדן ג'רבי, לספורטאית האדירה שזכתה במדליית הארד באולימפיאדת ריו. נאחל המון בהצלחה לספורטאית האדירה הגדולה מהחיים שהביאה כבוד עצום למדינת ישראל וזכתה במדליית הארד כאמור באולימפיאדת ריו. ירדן ג'רבי פורשת מג'ודו. נאחל המון בהצלחה בהמשך הדרך. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.